יאיר אלה, וזה על הכנס שהיה במכללת ספיר. היו שם באמת כ-300 מדענים מכל רחבי הארץ, חלקם גם מחול. תעמוד מקום אחד. תעמוד מקום אחד. והחליטו בסוף שאני אהיה המנטור הראשי. זאת אומרת, היו צריכים... היה מנטורים לקבוצות, ולצערי, יאיר, הוא לא הסתדר, ולכן הוא לא נכנס לאחד הקבוצות. היו קבוצות, ובכל קבוצה הסתובב איזה... היה איזה מנטור שהיה צריך להציג את מה שצריך, ובסוף עברו על כולם, ומינו אותי להיות מנטור ראשי. וחבל שלא ידעתי על הפתרון שלו, למרות שאני רוצה להגיד שהבעיה העיקרית זה לא עפיפונים. הבעיה העיקרית זה הבלונים השקופים שלא ניתנים לגילוי. אני עשיתי ניסויים לראות האם אפשר לראות בלון שמורכב מקנדום. כן? אותו דבר שגורם לכם הנאה רבה, אם פעם אתם זוכרים את התקופה, הוא לא נראה. ואפילו ממרחקים קצרים, אני עשיתי ניסויים עם הדברים, וניסיתי לשפר את הראייה שלו באמצעות לייזר, כי כשאני מקרין עליו לייזר, מסוג אותו לייזר שיאיר הציג, הפגיעה שלו בבלון, רואים קטן. הרבה יותר חלש, אבל רואים את הקטן. ולכן ניסיתי לקחת את הלייזר ככלי, זאת אומרת לעשות סריקת לייזר, לעקוב אחרי סריקת הלייזר באמצעות מתקן אלקטרו-אופטי, שילווה אותו ביחד, ובעזרת הלייזר אולי באמת להצליח לגלות אותו, ואולי זה יעבוד. ביקשו ממני שאני אציע את הפתרון המסכם של אותו כנס. אני קצת מתלבט בנושא, כי אני חושב ש... שלהתעסק עם הבלונים זה לא הפתרון. צריך לדבר, אני חושב, איתם בשפה שהם מבינים, וכשדבר איתם נכון, אז הם לא ירצו להתעסק איתך. אבל אני חושב שהבעיה שלנו זה שאנחנו מנסים להיות נחמדים. יש לנו צלפים מוכשרים. הבעיה שלנו שאנחנו מנסים להיות נחמדים, וזה אחת הבעיות של גנץ, אבל אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה. הבעיה שאנחנו מדברים בשפה שונה מהשפה שלהם, וזאת הבעיה, אבל אנחנו רצינו לדבר על לייזרים. כן, אנחנו רוצים לדבר על... רגע, תעמוד במקום אחד ורק על לייזר, לעזוב את ה... אוקיי. עכשיו אני רוצה עוד פעם לקחת משהו צדדי שלא התכוונתי לדבר עליו. יאיר סיפר שהעקומה של הלייזר היא גאוסיאנית. זאת אומרת, במרכז יש את העוצמה המקסימלית, וכשהולכים בצורה רדיאלית מהמרכז לאחד הכיוונים, העוצמה יורדת בצורה גאוסיאנית. למה זה גורם? שכאשר אתה קודח חור, הוא לא יכול להיות מדויק. כי מה שיש בשוליים, לא בטוח שבאופן חלקי הוא ימיס אותו, בחלקו לא. אני פיתחתי מתקן לראייה דרך קירות, להגנה נגד ירי, אתם יכולים לראות את זה באינטרנט. אני לוקח פלדה ובאמצעות טריקים אופטיים אני הופך אותו לשקוף. ואז היה צריך לקחת לוחות פלדה כדי להגן נגד ירי, אבל לוחות פלדה משוריינות, ופלדה משוריינת. ופלדה משוריינת קשה מאוד לקדוח, צריך כלים מאוד מאוד יקרים וזה. מצאתי ולמה צריך לעשות את החורים? כדי להצמיד אותו למקום. וגיליתי שמה שיאיר סיפר, שעושים קדיחות בפלדות משוריינות בקלות רבה. אתה מכניס אותו לתכנות, שם את הלוח הזה, אתה מציין לו מה, הוא לוחץ על הכפתור והעסק הזה רץ לבד, ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, הוא קודח את החורים. החורים הם לא עגולים ויפים, הם עגולים, אבל לא חדים כפי שמקבלים בקידוח
ניבוד שבבי. אוקיי, וזה בגלל הקומה הגאוסיאנית שעליה הוא דיבר. תחזור למקום של המצלמה. אני כבר לא ארוץ אחר. זה לא, אתה יודע, אני... כל כך עסוק באגו, שאתה לא יודע איפה לעמוד. זה לא בעיה של אגו, זה בעיה שכשאני הולך, אני לפעמים, אתם יודעים, אני הולך ופותח את המקרר, ואני ביד אחת, אני לא מבין למה יש לי זוג נעליים ביד השנייה. אתה הולך ואתה חושב על דברים אחרים. אני לא מסוגל ללכת וללוס מסטיק באותו זמן. תכף נתקל שיעקב אחריך, מה אתה? עם לייזר. נחום, לייזר, עזוב, תתמקד בלייזר. אז עכשיו, בוא, אני רציתי לספר על כמה מה... המקומות שטיפלתי בהם במערכות הביטחוניות באמצעות הלייזר. קודם כל, יש מה שנקרא מה טווח לייזר. עכשיו, מדי טווח לייזר בדרך כלל מדברים על טווחים של... חבל שיאיר לא שמע, אבל הוא ישמע עכשיו. אני אספר לו אחר כך. טוב. בדרך כלל כשאתה מדבר על מה טווח לייזר, אני מדבר על כמה שנים אחורה, אני מניח שזה לא השתנה הרבה. אולי כן, אבל מדברים על טווחים של 10 קילומטר. יש למדי טווח שמגיעים ל-20 קילומטר. עכשיו, מה הבעיה במדידת טווח? מה הבעיה לעשות לזירה לטווח כל כך גדול? זאת אומרת, הוא פוגע במטרה ועכשיו הוא צריך לחזור אליך ואתה צריך לגלות את הגילוי. עכשיו, כשאתה יורד הלייזר, אמנם הוא נפתח בצורה איטית, כן? אבל בסופו של דבר, מה שנקרא בפארפילד, מה שנקרא, הוא נפתח לפי המרחק. זאת אומרת, אתה מגדיל את המרחק פי 2, הוא יגדיל את השטח פי 4, לפי המרחק בריבוע. עכשיו, אחרי שפגעת בו, הוא חוזר אליך, הוא עוד פעם מתפזר, עכשיו, חלק גדול מהקרינה הולכת לאיבוד בפגיעה. יאיר דיבר על כמה מהבעיות, בעיה של מעגל, ויש בעיה גם שהוא פוגע בצורה אלכסונית, אז הוא בכלל מתפזר וכן הלאה, ולכן, אבל התעלם מהבעיה של הפגיעה עצמה, בסופו של דבר הטווח, העוצמה משתנית לפי המרחק ברביעית. זאת אומרת, אם אני מגדיל את המרחק פי 2, העוצמה תקטן פי 16. אם אני מגדיל את המרחק פי 10, העוצמה תקטן פי 10,000. ולכן אתם מבינים מה הבעיה רק של הפיזור, אחר כך יש בעיה של בליעה, שגם יאיר דיבר עליה. מה שקוראים הנחתה. בדיוק, בעיה של הנחתה, שקיימת גם ב... אני עסקתי גם ב-CT, אלה שמות... סורקים. סורקים, כן, שאתה מקבל תמונות חתך בגוף האדם, והבליעה הולכת לפי חזקה E, מישהו מכיר את הביטוי הזה, E בגובה מינוס LX. או מיו איקס, איקס זה המרחק ומיו זה מקדם הבליעה. זאת אומרת, יש לי פה בנוסף להנחתה של מרחק ברביעית, יש לי הנחתה לפי אי בגובה, עניין של בליעה, וכשיש גשם, אני לא יודע, מישהו אמר לך 3-4 קילומטר, אני לא מאמין. גשם... תלוי בגשם. גשם חזק הם אמרו, זה בולשיט, זה לא נראה לי סביר, כי מה שהוא עושה, הוא פשוט מתפזר, הוא פוגע בטיפות, הוא מתפזר. זה מה שהוא אמר. אני מסכים, לכן לא, אבל מישהו נתן לך את הנתונים, זה שנתן את הנתונים, הגזים. אז יכול להיות שהיה גשם דק, אז הוא אמר גשם כבד. בסדר, הוא התבלבל. עכשיו, יום אחד קיבלנו משימה. תעמוד על... יום אחד קיבלנו משימה. יש תחרות בין תדירן, התעשייה האווירית ורפאל על מערכת תצפית ארוכת טווח. עכשיו, אני הייתי אחראי בתדירן על גיבוש הקונספטים של המזל"טים העתידיים. זאת אומרת, יש מזל"ט, צריך עכשיו לגבש, לבנות את המזל"ט העתידי, זה היה התפקיד שלי, ופה פתאום מגיעים תחרות על מערכת תצפית ארוכת טווח ממטוס. אני יכול להגיד את השם, זה בטח כבר לא רלוונטי, קראו לו מגדלור,
ויש תחרות בין תדירן לרפאל לתעשייה אווירית, ורצו שם דיוקי טווח, אני לא אגיד לכם את המספר, אבל כשאתה מסתכל במבט אופקי, ויש לך טעות קטנה בהגבהה, השגיאה של המרחק היא פנטסטית, ולכן צריך מה הטווח, אבל מה הטווח עובד ל-20 קילומטר, ושם רצו טווחים הרבה יותר גדולים, ואני לא אתן מספרים. ורפאל ולתעשייה האווירית לא היה פתרון. אני, בגלל שאני כזה, אתם רואים, אסטרונאוט שלא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הראש שלי תמיד, ומצאתי את הפתרון, ובאמת בגלל הפתרון הזה, תדירן לקחה את התחרות, פיתחתי מה שנקרא מטווח סינתטי. מטוס טס, וזה נותן לי יתרון, אבל יש בעיות שנובעות מסיבוב כדור הארץ, פתרתי אותן, וזכינו, ואז אחרי שזכינו, באו אליי אנשי מפאת, איך קראו לה, גבוה הזה... אודי גנני. מה? אודי גנני, לא. אני מדבר על שנות ה-80, 80 ומשהו. לא חשוב מה שמו, באמת. לא משנה, אנחנו נכניס קצת פלפל. נכניס. אבל אם אתה רוצה לריב זה בסדר, אני גם פולני זה בסדר. באו אליי ואמרו, עכשיו אתה צריך להוכיח שהעסק עובד. לא חשוב כמה זמן ייקח, תוכיח שזה יעבוד, אחרי כמה פגישות סיכמו, באמת, בסוף תדירן העביר את הפיתוח לרפאל, רפאל פיתחה, זה עובד. אוקיי? אז פה מדובר במטווח סינתטי, וזה עובד יפה. זאת נקודה אחת שרציתי לספר לכם. אחר כך הגעתי לתעשייה האווירית, למנהל האופטרוניקה, והאופטרוניקה פיתחה את האמצעים האלקטרו-אופטיים של כל התעשייה האווירית. שם ריכזו את ה... ותעשייה האווירית ותמ"ם זכתה בתחרות מול יוז במערכת תצפית יום-לילה ממסוקי תקיפה, קוברה. פרויקט ענק שהייצור הראשון שלו, כן, מכרו אותו $500 מיליון, לא רע, ולפיתוח עצמו הקצו $60 מיליון, ושם היה צריך לעשות מה שנקרא הכוונת אלפאייר וטאו, והיה צריך גם להכניס מציין לייזר. עכשיו, מה זה מציין לייזר? אתה מציין את המטרה, זאת אומרת, שולח לייזר אל המטרה, הקרן מתפזרת, ואז כל מיני אמצעים במקומות שונים מקבלים את הקרינה החוזרת ויכולים לראות על המטרה. זאת אומרת, לא רק אתה יכול לראות על המטרה, אתה יכול לסמן את המטרה עבור... עבור אחרים. וזה המציין לייזר. אבל אתה מדבר על... זה עבור איזה כלים? רק עבור הטילים של המסוק או על התותח? לא, זה לא היה רק עבור הטילים. והמסוק לא, זה לא היה זקוק למציין. כי הוא ראה את זה, כן? גם כדי לנהל טוב על המטרה, אתה מפעיל מה שנקרא עוקב אלקטרו-אופטי, עם שיטות שונות. אבל המציין היה עם גופים אחרים, נניח שהוא רחוק מאוד מהמטרה, אתה יכול לציין עבור גופים אחרים, יש טילים שיודעים להתביית על קרן לייזר חוזרת וכו' וכו'. והיה בווייטנאם נקבע איזה קריטריון לאיכות הפגיעה, זה נקרא קריטריון וייטנאם. אני כדרכי בקודש, כל דבר יש לי מה להגיד, אורי יספר לכם. אז לקחתי את הקריטריון, הפכתי אותו, בסוף באמת קיבלו, קצת עשינו איזה שינוי של, של הקריטריון. אז זה בקשר למציין לייזר. ויום אחד עבדנו, ככה לקראת הסוף, פתאום גילו, הרי יש מה שנקרא בורסייט. בורסייט זה תהליך שבו אתה מחייל את כל האמצעים השונים. יש לך מערכת יום, מערכת לילה, יש לך אלפייר ויש לך טאו, ואתה צריך לחייל את כולם כך שהם יתאימו אחד לשני. ויום אחד הם גילו
שאין להם את הכיול הבסיסי, שכחו להכניס גורם רפרנס שיעשה את הכיול הבסיסי. לכוון את כולם אליו, אמרו וואו, עכשיו צריך לפתוח את כל המערכת, לעכב את כל הסיפור לחצי שנה, תוספת של 30 מיליון דולר, יוזרים מתערבים, אולי הם מפסידים את כל הפרויקט. ואז הצעתי לסמן איזה צלב על ה... בתוך המערכת האופטית, אמרו לי, אבל זה לא יהיה מדויק מספיק, עשיתי להם חשבון שאפשר להגיע לדיוק של 1.30 של הפיקסל, היו רפאל ומבט, אמרו שזה לא סביר, אחרי חודש באו, אמרו כן, זה מה שקיבלנו. זו מתמטיקה פשוטה, באמת לא היה פה שום דבר מסובך. אז זה בקשר לטילים... תעמוד על יד השולחן. בסדר, בסדר. אנחנו ליצוק בטון על רגליך, ואז... לא יעזור, לא יעזור. רפרנס. לא יעזור. מתקרב לחצי שעה, תיקח בחשבון. לא חשוב, אני, מתי שתגידו לי להפסיק... כן. תן עוד דוגמה, עוד דוגמה אחת. עוד דוגמה אחת. כן. תראו, אולי אני אספר לכם עוד דבר, יש מושג שנקרא, הרי כשהייתה מלחמת הכוכבים, אתם זוכרים, רייגן הציע... את תוכנית מלחמת הכוכבים, ויש לי חבר שנקרא פרופסור ברוך פישר בטכניון, שהוא היה ראש הפקולטה להנדסת חשמל בטכניון, היה העורך של האופטיקה לטר, שהוא העיתון החשוב בעולם בתחום האופטיקה, והוא עסק הרבה במה שנקרא בקרינה לא ליניארית, או באור לא ליניארי, שאתה לוקח את האור ואתה מפצל אותו לשניים, ומצאו שבאמצעות השיטה הזאת אפשר לקחת לייזרים שונים ולהפוך את כולם, כמו שאני יכול לקחת לייזר או אור ולפצל אותו לכמה קדניים, באותו מידה אני יכול לעשות פעולה הפוכה, זאת אומרת אני יכול לקחת מקורות לייזר שונים, לכוון אותם לתוך אותה מטרה, ובאורח פלא כולם מתאימים את עצמם זה לזה ומקבלים תוצאה קוהרנטית, שזה תופעה מופלאה. יש פה מבחינה פיזיקלית, יש פה דברים מאוד מעניינים, יש פה מעין הוכחה שבכל מה שקשור בקרינה אלקטרומגנטית אין עבר ועתיד, זאת אומרת, העבר ועתיד הם שקולים זה לזה, וזו תופעה מאוד מעניינת, לא זה המקום לפרט, וזה מה שהוא הציע במסגרת מלחמת הכוכבים. מה שקרה עם זה הלאה, אני לא אספר, אני חושב שמציעתי חצי שעה. תודה רבה. כן, יש פה עוד כמה מומחים. אני. קדימה, חמישה. חמישה בכלל. גיבור, תדעו לכם שחמישה הוא גיבור קרב עמק הבכה. שפעם הוא כבר היה אצלנו. מי שעצר, שעשו. כן. בידו הימנית. כן. קוראים לי שאול חמישה. מהנדס. בין היתר, עבדתי בין 82 ל-89 בתעשיות לייזר, בעיקר לייזרים לשימוש הרפואי. לאחר מכן, מ-96 אני... מפתח בקבלנות משנה לכל מיני חברות, מערכות כאלה. לאחרונה לא נכנסתי הרבה ללייזרים, והגעתי הנה מסיבה אחת. אני לא באתי להרבה הרצאות מסיבות רפואיות, אבל היום באתי מכיוון שבנושא ההרצאה היה מסר פילוסופי, או מסר ממש. האם אנחנו יכולים לקבל פה נשק הגנתי נגד טילים, שאנחנו רואים את כיפת ברזל, מה הבטיחו ומה קורה, ואולי יש פה איזו בשורה חדשה. והבשורה הזאת היא באה ומגינה על האוכלוסייה עלינו כאזרחים מפני מטח טילים שיבוא אלינו, וכולם מספרים 100,000, 150,000, לא יודע כמה, אבל הסיוט שלי מיום כיפור זה כמות הארטילריה שהורידו עלינו, שפשוט קשה לתאר. עד היום זה אחת הטראומות שלי, ולא מצליחים להסביר לאנשים מה קרה בימים הראשונים של יום כיפור. הורידו עלינו כמויות עצומות. פה אני שומע, מה? אמרתי, הוא היה... עמק הבכה, חרמוני. עכשיו... איזה חדיבה אתה? שבע. עכשיו, מה שקורה, מדברים פה על לפגוע בפקחים.
פגז מרגימה, עם קסם, או לא, עם אני יודע, כיפת ברזל וזה, ומדברים, אף אחד לא ראה, מרגימות זה כלל, כל טמבל יורה מרגימה, ויראו עלינו 1,000 מרגימות, מה קרה לכל הפתרונות העיקריים האלה, שפילוסופית הם לא מתאימים, ואף אחד לא ראה כאן עדיין מסעיות שיורות 32 קטיושות בשנייה, לא בשנייה, בכמה שניות, פשוט דברים איומים, ושיש הרבה מסעיות כאלה, ומשחקים פה בכמה כיפות ברזל, שאני רואה, אני יודע כמה יש שם, 12, 8, לא יודע כמה, אבל נגד מטחים בטוח אין פתרון. מה שירו עלינו ב-500 טילים ביום, זה כמו, אני מחפש את הפתרון האולטימטיבי הזה, וחשבתי שכאן תהיה הבשורה. עכשיו, ההרצאה לא בדיוק התמקדה בנשק צבאי והכל, ואת התיאוריה איך לייזרים קוראים, זה לא מעניין אותי. אני בא ואומר, אוקיי, דיברו הרבה אנשים מחפשים את השקט הזה. הנה, יש לי מערכת הגנה מוחלטת, ולדעתי זה לא בדיוק. ומה אני הייתי מצפה? שבאים ואומרים, תשמע, אני עם לייזר, יודע להשמיד לא באוויר. אני שם לו פלטה מ-10 מטר, 100 מטר, קילומטר, לא הולך אפילו יותר. שהטיל יושמד קילומטר מהבית שלי. אז עכשיו בניסוי פשוט, שלא צריך את כל ההרצאות וכלום, הייתי מצפה שיגידו לי, תשמע, הלייזר הזה, X, לא משנה איך הוא עובד, איזה אורך גל, איזה חומר, כמה אנרגיה הוא צריך, משמיד לי בוודאות גוש שהוא כמו פגז מרגמה או טיל. מה האובי של הפח שלו? 10 מילואי את החמישייה? משמיד אותו בוודאות על הרצפה. אם היו אומרים לי את זה עכשיו בוודאות, אוקיי, יש לנו מערכת עקיבה וכל הדברים האלה. את המסר הזה לא קיבלתי. למה? קצת כן קיבלת. מה? קצת כן קיבלת. הוא צודק. לא קיבלתי, תבוא, תגיד לי על איזה רענה כזה. טוב, אחר כך תקבל תשובה, נכון? עושה חור בפח פלדה. אתה מקשיב. עושה חור בפח פלדה. פה בקיר הזה, לא צריך כל כך לחור. הוא לא קיבל תשובה. אין תשובה ברורה. אחר כך אני צריך לקבל את התשובה שהוא ישמיד את זה. האם אני בנתניה מעל חדרה, מעל דמשק או מעל איראן. מהסיפורים פה, אדם שלא מבין הרבה, חושב שאפשר להוריד את הטילים מפתח תקווה, מעל איראן או מעל בגדד. אני די מקצועי, אני חושב שלא קיבלנו את התשובה, והמסר נשאר ברמת המדע הבדיוני, ומישהו במדינה או בארצות הברית ירים פרויקט, אנחנו הולכים לשמיד טילים עם לייזרים, יקציב המון, ישבו טנקיסטים בבוסטר, יראו את המיגים הסורים באים מעל הבונידה, ואנחנו אומרים, או עכשיו נראה את הטילים של חיל האוויר, או נראה את המטוסים שלנו. ומה שקורה, לא לייזרים ולא בטיח, הפצצות על הבונידה, והבנו שאנחנו לבד, אין חיל האוויר. לכן, את הרושם הזה שיהיה בעתיד, אני רואה את זה בטראומה שלי, שפה מדברים על לייזרים, כיפות ברזל, חצים והכל, ויהיה עלינו מתח כזה שלא נצא ממנו. אז אני לא, לדעתי, אם התיאור כאן אולי בתור מדע מדיוני, או למכור סיפורים לאחרים, זה בסדר. אני כאדם פשוט שעבר טראומה כבר של 73, לא חושב שיש בו פתרון. ולכן אני הייתי מצפה את הצעד הפשוט הראשון. תראו לי שבאמת יש לייזר שמשמיד לא בארצות הברית, לא עם איזה ג'מבו שמסתובב כל היום למעלה, אלא פה אני יודע, ניקח איזה שדה ניסויים, ונראה שהוא ישמיד משהו. עכשיו מי שראה פצצת מרגמה, זה חתיכת פלדה שדחפו לה קצת חומר נפץ. לא יודע מה יעשו שם, אני... זה ככה, עברתי את המסר. שב. תודה. אביתר. כיוון שיש לי בבגרות 4.5... רגע, תעמוד על יד השולחן. כיוון שבבגרות יש לי 4.5 בערך בפיזיקה, ואני חסיד גדול של פיזיקה, כלומר, נלכי לשם. תצטרף לנחום. מה? תצטרף לנחום. כן. קיבלנו הרצאת אגו ברמה של 17 מתוך 12. אז אני רוצה להתייחס יותר לצד המבצעי. ראשית, בשנת 68, באמצעים אנלוגיים, תעשייה אווירית פיתח, מבט, מפעל בית של התעשייה האווירית, פיתח מערכת לאיכון פצצות מרגמה במלחמת ההתשה. במלחמת ההתשה הסתיימה עד שהספיקו להכניס את המערכת לעיצור סדרתי, אבל היא עבדה. כלומר, הדברים אפשריים
רק מה? כשצריכים לפרנס דינוזאורים ביטחוניים שחיים על חשבון הציבור, אז לא ייקחו פתרון פשוט, פתרון של דוד, אלא ייקחו סופר גוליאט. ואני שאלתי את השאלה הזאת כשהתחיל באמצע מתח הקטיוש שלא אף הקסמים שלא הייתה לו תשובה במערכה נגד חמאס, והסבירו לי שזה מסובך וקשה ואתה לא מבין. אמרתי, בטח אני לא מבין, אני גם לא רוצה להבין פיזיקה, זה לא מעניין אותי, אני רוצה פתרון, כמו ש... חמישה אמר, אני רוצה פתרון, ופתרון יש. תחשבו רק בכיוון הנכון, לא בכיוון שייתן לך פרס נובל. וזו בעיה עם החברה האלה, כי הם חושבים על פרס נובל, הם חושבים על פרס ביטחון ישראל, הם חושבים על פרס אמו, והם לא חושבים על הפתרון. עכשיו תראו, היה פתרון, קראו לו נאוטיליוס, או סקייגארד, או זה, שהוא ברמת אב טיפוס, אתה בעצמך הראית, שהוא בנוי הכל בצורה גולמית מאוד, העיקר לא הוכיח את העיקרון, והעיקרון הוכח. עכשיו היה צריך ללכת לשלב התיאוש של הדבר הזה. למה שיעשו את זה? רפאל נגד. רפאל לא יכולה להרוויח אם נאוטיליוס ייוצר. אז הרגו את הפרויקט. וככה בערך נראית מערכת הפיתוח הביטחונית שלנו. המון אינטרסים, כשמשרד הביטחון, מפאת, לא בדיוק שולט על טובת הציבור, או לא בדיוק מכתיב את טובת הציבור. רפאל לא יכולה לפתח מערכת לייזר? יכולה. מאיפה יש לה תמונות של נשיאים אמריקאים? עד כמה שידוע לי מפתחים גם. מה אתה אמרת לך, שפיתחו את כיפת ברזל כדי להרוויח יותר כסף? כן, זה לתת יותר עבודה לזה. עכשיו תחשוב, כמה עולה תמיר, טיל מיירט של כיפת ברזל? כמה עולה? 50,000 דולר. היה כאן כבר פגע אחד בנושא הזה. זה מבין אמריקה בחזרות, יתר. כדי להפיל טיל, יורים שני טילים. זאת אומרת, אתה מדבר במוזנחים שלך, אני אקנה אותם 100,000 דולר. או 200,000 דולר. טוב, לא חשוב. מה זה חשוב? הטענה שלך ש... טוב, גם בחשבון, גם במתמטיקה לא בדיוק הצלחתי בבגרות. היה כאן פגש שלם בנושא... אני יודע, אני מצטט ממנו. הטענה שלך שרפאל עדיפה לפתח מערכת פחות יעילה יותר יקרה כדי להביא את הכסף. לא, הוא טוען שמערכת הביטחון מוטה אינטרסים. טוב, נו, בסדר. הרעיון ברור, מה עוד אמר? עכשיו. אמת ויציב. יש, כשאנחנו מדברים על לייזר, אנחנו מדברים על מגוון גדול של דברים, וכיוון שהפורום הזה ברובו מתעניין בצד הביטחוני, אז אני אומר, אני תומך בטענה של חמישה, אני חושב שכדאי היה שהאינטרס שלנו שלא יראו, תראו, קחו למשל את העפיפונים ואת הבלונים ואת האמו, אני לא יודע מה. אבל זה לא נושא הפגישה הפעם. בסדר. הבעיה היא שאם אתה הולך, עמי, אם אתה הולך לכיוון של פיתוח סופר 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 טכנולוגי, אתה תגיע אליו. השאלה מתי? והשאלה כמה ישראלים ימותו עד אז, כשיהיה לך פתרון סופר דופר טוב. טוב, הרעיון ברור. מי עוד רוצה לדבר? כן. יש לך מה להגיד, אבל אם אתה לוקח את התיק? אתה תכף תראה. הוא הולך לעשות מצגת עכשיו. תשמעו, הבאתי לכם... בסדר, הפעם אני אדבר בכובע של אדם שהקים את חברת מיליטק, שהייתה קבלנית משנה, כשהנפיקו את ITL, ITL זה היום היחידה שבונה עבור אלביט את הלייזרים, אז לא רשמו את השם שלי, אז הייתי קבלן משנה אסטרטגי, שלא ידעו מאיפה הם מקבלים רכיבים. אז עכשיו
יצא לי בערך לעבוד איתם עם ITL כעשר שנים. זו חברה שהקים אותה אחד בשם עוזי שרון, היה פיזיקאי גאון, הוא בכלל היה אוטודידקט, הוא המציא את תעשיות לייזר. גם את תעשיות לייזר, את הסכין ניתוח הראשונה בעולם שהיא בלייזר. והבן אדם הזה המציא את איך קוראים לזה, לטורפדו הראשון של מדינת ישראל וכן הלאה, המון דברים, וגם הלייזרים היה שיגעון שלו והיה מנהל מחלקה במפת כמה שנים והקים המון חברות. ואז הוא פגש יום אחד בשנות ה-70 את ורדי, ההוא מירביליס, וזה ידע לקשר אותו עם כסף, לפתח מכשירי לייזר צבאיים. עכשיו, כל מה שאני אראה לכם, אני אראה לך, הכל גלוי, הכל אפילו נמכר היום, כן, וזה מפורסם, ורואים את זה, וקנו את זה המון מדינות. זה מכשיר ששייך לסדרה שנקראת M1, M1. יש הרבה גרסאות לזה, רובם אינפרה אדומות, זאת אומרת שלא רואים אותם בעין, אלא רק עם שפנפן או עם משהו דומה. ואני עשיתי כאלה למשל אלפים, אני לא אומר כמה, אבל אני אתן דוגמה אחת לפרויקט אחד ואתן לכם קנה מידה לחשב. למשל בישראל, קוברה כבר אין, מסוק קוברה, אז לישראל היו 60 קוברות, אז כמה חיל האוויר צריך? על כל מסוק אחד ועוד כמה שאם מתקלקל מחליפים ואז זה הולך לתיקון. כמה חיל האוויר האמריקאי צריך? 3,600. זה היה קנה מידה, כן, של הפרויקט. זאת אומרת, אחרי שעשינו לישראל, מכרנו באמריקה. עכשיו, מה שאני מחזיק פה ביד, זה בגדול מיועד לחייל שלוחם בימם או משהו כזה, ואז הוא מרכיב על הנשק שלו, זה למשל מיועד ל-M16, זה מין מתאם, עם כזו מסילה מדויקת, מרכיבים את זה על הרובה, ואז הדבר הזה יודע להתלבש עם שתי הדיות האלה ככה על הרובה, וכשהוא נלחם מטווח קצר, הוא מצביע איפה, לאן הוא רוצה, וזה מתואם עם הקנה, איפה שהוא מצביע הוא לוחץ על ההדק וזה עושה את הפגיעה. העוצמה של זה, כדי שזה יהיה בטוח, זה 1 מיליוואט. זאת אומרת, אם זה יפגע בעין, 1 מיליוואט אמיתי, זאת אומרת, על פי תוואט אמיתית, איפה הוא היה הבחור? לא 3, כמו אצל הסינים. זאת אומרת, שלא יהיה תאונה באימונים או משהו כזה. עכשיו... אז מה זה? מה זה המכשיר הזה? מה הוא עושה? מכשיר לייזר. זה כוונת לייזר. צייר לייזר. כן, צייר. עכשיו, הדבר הזה אתה יכול... את הדבר הזה, להבדיל מהמכשירים שבונים בעולם, הוא עומד ברעידות של המכות, הוא לא מתפרק, אתה יכול לזרוק את הרובה, נגיד בתחתית של טנק, לנסוע עד ביירות, הוא יישאר שלם, אתה יכול לצלול איתו בים, לא ייכנסו מים, כשזה יושב על קוברה, אז הוא מקבל ערפל מלח. האמריקאים דרשו שהקוברה יוכל לפרוס בקוטב. מה לעשות, הם צריכים להילחם ברוסים וזה וזה. מה מקור הכוח שלו? שתי בטריות של 1.5 וולט. עכשיו לייזר, אני אסביר באופן כללי, לייזר זה דבר בזבזני באנרגיה נוראית. אתה עם שתי בטריות של 1.5 וולט, היית יכול להעיר פה איזה כמה מטרים מרובעים. פה לקחו את השלוש וולט האלה והעירו איתם 0.5 סנטימטר, משהו כזה. כשאתה מעיר עם זה נגיד ל-100 מטר, אז אותו עוצמה, כמו שאמר נחום שחף, היא מתפזרת על איזה 5 סנטימטר. אבל זה לא רע, כי גם הכדור יפגע בתוך ה... נקודת פגיעה ממוצעת הזו, כך ש... מה בעצם הוא עושה? הוא בעצם נותן לך את הנקודה ומכוון כמו הכוונת רגילה? כן, כן, לא, הכדור יפגע איפה שהנקודה, פחות או יותר, כן, יש בליסטיקה לכדור, אין מה לעשות. זה לא דו כיווני שהוא בעצם מחזיר מידע... לא. זה פנס. עכשיו, שתראו, זה... תראו, זה מכשיר למשל שהיה בשימוש ה-SIS, מכשיר בריטי. העוצמה שלו, אני אפעיל אותו רק לרגע אחד ורק למקום אחד, כי העוצמה שלו כבר זה 11 מיליוואט, שזה מאוד מסוכן לעיניים, אבל מה שאתם רואים, מזהים אותו הרבה יותר חזק. כמובן, כשאתה מפעיל משהו שמזהים יותר חזק, אז אתה מסתכן שיזהו אותך, זה לא שאתה תפתיע מישהו ואפשר לפרק את העניין. זה כמובן, לקחתי אותו לניסויים, אחד אחר, התפרק, זאת אומרת, התחיל להשמיע רעשים, זה לא, האנגלים לא בונים כמונו, עם כל הכבוד. הבאתי מכשיר, עכשיו מה שמעניין, למה רואים אותו יותר? הוא יותר אדום, זאת אומרת אורך הגל שלו הוא 635 לעומת המקורי הזה, היום יש חדשים יותר, שהוא היה 670, אלה שמבינים, כשמדברים בצבע, כשאני אומר אורך גל, אז אני בעצם אומר לכם, לאנשים שלא פיזיקאים, צבע, זה הכל, הפיזיקאים נותנים לצבעים מספרים. עכשיו, העין רואה הכי טוב, היא רואה צבע ירוק באורך גל של 535, וזה הדבר הזה. הוא גם יותר ארוך. לא משנה, אנחנו לא מדבר בפיזיקה. זה הצבע שהעין רואה הכי טוב, לכן הוא גם יותר מסוכן. זה רק 5 מיליוואט,
זה כבר מתחיל להיות מסוכן לעין, אבל זה הדבר, אם תשימו לב, אתם רואים אותו נפלא ותראו אותו למרחקים אדירים. עכשיו, מי שמכם, אני לא יודע, יש פה מחתים של שריון, כל מחת מקבל כזה דבר, זה מוכר לכם? לא? טוב, זה מכשיר, אני ייצרתי כאלה גם כן, אני לא יכול להגיד, אבל כמויות גדולות מאוד. המכשיר הזה הוא בעצם מצביע לייזר, למשל מחת יכול לבקש בכל טנק יש מכשיר ראיית לילה שרואה את הנקודה. הוא מכוון כאן קרן שלא נראית, המכשיר הזה לא עובד, אבל בעיקרון הוא מכוון קרן שהיא לא נראית. למה הוא נקרא LPL-30? כי הוא יכול להצביע עד 30 קילומטר. הטנק לא יכול לראות לזה, אתה צריך לעמוד על איזה מקום גבוה שתוכל לראות שלושה, אבל לא משנה, זה היכולת הפיזיקלית שלו הייתה. והמכשיר הזה בעצם, כשאתה אומר לטנק מספר מסוים, אתה תראה על המטרה הזו, והשני יראה על המטרה הזו, והשלישי על המטרה הזו וכן הלאה, ואתה אומר בבת אחת אש, אתה במכה אחת משמיד שם כוח גדול, שהכל מתואם, כל האש מתואמת בחושך בלילה, וזה המכשיר הזה, גם נמכר בעולם. כן, אבל זה יכול להיות לרמה של מ"פ ו... בכל רמה, להמון שימושים. אבל לא מחת. לא בסדר. לא יודע, בזמנו זה היה ככה. קיצור, מה שאני אומר לכם, ה-LPL הזה וה-M1, עדיין נמכר, ה-M1 נראה קצת אחרת היום, עדיין נמצאים באתר של LB, נמכרים. זה כרגע לגבי זה. עכשיו, באיזשהו שלב, אני פיתחתי אקדח לייזר, אני מברך, ובעצם האקדח ניתן להסתיר אותו על הגוף, וכששולפים אותו רואים נקודת לייזר גם כן זה, ואתה פוגע איפה שאתה רוצה. כמובן, זה צריך לחיות, כשאנחנו מדברים על לייזרים שיושבים על כלי נשק, אז הרעידה היא, המכה היא אדירה, הם מייצרים חום, לייזר לא אוהב את זה. תחשבו שתחברו את הפלאפון שלכם למשהו שיורה או זה, אז הוא ייגמר צ'יק צ'ק. אז, ובניתי את זה וזה עמד יפה מאוד. זה למשל, מישהו אמר לי שבימם זה היה למשימות מיוחדות במשך 19 שנה. לא היה אבא למכשיר, אני כבר סגרתי את המפעל, לא תשארו אותו, עבד שם 19 שנה, לא יודע למה, מה הפתרון שלהם היום. זה גם ציין. כן, זה ציין, שיושב, התחבר לאקדח ונהיה חלק מהאקדח. מה שיפה פה, הרעיון הוא... עשירת כמה שפחות. כן, לא, אבל הרעיון פה, בדבר הזה, זה שהאקדח צריך להישאר כלי שאפשר להפעיל ביד אחת, ואפשר להסתיר אותו על הגוף. זה כל הרעיון. אחרת זה לא אקדח. אם אתה מתחיל לחבר אליו משהו כזה, זה כבר לא אקדח, זה כלי של ימ"מ שאתה תוקף, אבל אתה לא יכול להתגונן כאשר מפתיעים אותך. זהו, זה לגבי ה... אני הצבתי המון מכשירים, אני יכול לענות לכם על המון שאלות בצורה כזו, כמו שאמרת כאן, כל הנתונים הם נתונים שפורסמו למעשה, ואז אז אני יכול לענות לכם על המון דברים, על המון שאלות שאלה פה חמישה וכו', והלייזרים שאני... דבר עכשיו על התחום הצבאי הטהור. מה שקורה זה ככה, כל הניסיונות לפתח לייזר גזי, אני למשל עשיתי כבר בשנת 87 מראת לייזר שהייתה בתוך מכשיר שייצר עוצמה של 600 וט, אז זה היה המון. כמה שנים אחרי זה ניסו למכור לי מכונה למפעל שעלתה $1,000,000 בעוצמה של כבר 1,000 וט, זאת אומרת 1,000 קילו וט, סליחה. והמכשיר הזה היה חותך, חמישה, תקשיב טוב, 22 מילימטר פלדה ו-8 מילימטר נחושת, סליחה, 8 מילימטר אלומיניום ו-6 מילימטר נחושת. ירון, באיזה מרחק מוקד היה לו? זה מכשיר שעובד לך במפעל, זאת אומרת, זה כאילו אם המכשיר שם, אז הוא יכול לחתוך פה. רגע. עכשיו, בישראל למשל פעלה חברת מלי לייזרים, אני את ה-600 וט הזה עשיתי לאלומור, חברה של אייזנברג, מלי לייזרים, לא זוכר מי היו הבעלים, גם כן עשיתי להם, הם עשו, זה היה עושה טיפולים טרמיים למראות לייזר, עשיתי להם שעשו טיפולים טרמיים לחלקים של צוללות, לצי האמריקאי, אבל מה הרעיון בגדול? לייזר, כשהוא פוגע במתכת, אז ככל שהמתכת מוליכה יותר טוב את החום, אז היא מפזרת את החום ואז הוא לא יצליח לחדור. זאת אומרת שהוא חודר יפה פלדה 22 מילימטר, זה היחס שחמישה רצה הדעת, באלומיניום 8, כי אלומיניום מפזר בערך פי 4 את החום, ובנחושת הוא חודר הכי פחות, כי מתכת שהיא מעבירה חום יפה, 6 מילימטר, הנה קיבלת תשובה. עכשיו יש בעיה, אם תבנה כזה דבר כמו הנאוטילוס הענק הזה, כן, ותנסה לכוון על איזשהו פגז מרגמה, אז א', אתה צריך לשבת על המטרה הזו זמן מסוים. ככל שהטווח גדל, העוצמה של הלייזר מתפזרת, דיברנו על זה שהקרן מתבדרת למרות הכל,
ככל שהיא פוגעת בטיפות של, של באוויר, יש מה שנקרא לחות, כן? כי הלחות עולה, אז זה כאילו שיש חדשות זהירות שמחזרות אותה. אם יש אבק, זה עוד יותר מקטין. בקיצור, לפגוע במרגמה הזו ולכוון עליה, כמו שהיינו ילדים ושיחקנו עם זכוכית מגדלת, לשרוף על הקרש, לכתוב עליו, או לרדוף אחרי נמלה ולשרוף אותה, כן? אתה צריך להיות זמן מסוים עם עוצמה מסוימת על, על הנשק שאתה רוצה לפוצץ אותו, כדי ליצור מספיק חום, כמו שתיארתי, ומספיק וטים של חום כדי לפוצץ אותם. לכן זה דורש שאתה תהיה מקוון על הדבר הזה, אתה צריך מערכת מכה, מחשבים, שתתה את הקרן. עכשיו, איך מתאים קרן? זה אתה יודע מה, השרפלן למשל. אתם השתמשתם במראות שמקפלות. עכשיו, העוצמה שאתם, אתם התעסקתם בשביל לנתח מישהו בשקדים, בגרון, הוא פותח את הפה והרופא, 20 וט. מה זה 20 וט? זה שניים כאלה, כן? זה כלום. אז 20 וט אתה יכול לנתח, זה נכון, אבל אתה בשביל לפוצץ פצצת מרגמה, זקוק אולי ל-1000 וט על המרגמה, שזה קילומטרים ממך. והמרגמה היא טסה כמה שניות, כי היא יוצאת באפס, צוברת המהירות, מגיעה לשיא הגובה ויורדת. מה? אל תעיף אותה. ירון, בוא נתחיל לסיים. עניתי לו. בסדר, לא, לא, אל תחתוך אותי, אני דווקא נותן תשובות. זה נורא מעניין, אבל צריך לסיים. אוקיי. צריך לסיים, מה לעשות? עכשיו אנחנו מגיעים לעניין של הלייזר מול הטילים. הפתרון של הטילים נגד טילים לא יכול להיות מושלם לעולם. ואני עכשיו אסביר לכם מדוע ואתם מיד תבינו. קודם כל הוא לא מושלם כלכלית. אתה במקרה הטוב יורך 50,000 דולר על בזנת, סלח לי, שעולה כמה כמו פצצת מרגמה, לא יודע, כלום. ועד שלא תטיש את האויב ותיאלץ להפציץ אותו וזה, עד שהוא יניח לך, אז הוא יטיש אותך כלכלית, זה המשמעות, זה דבר ראשון וזה כבר, וגם משרד הביטחון הודיע שאם יהיה מלחמה רצינית של 4,000 טילים ביום על ישראל, הוא בעצם משתמש במערכות האלה כמערכת נונמם להגן על, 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 על תחנות כוח ודברים כאלה ששם הפגיעה היא יקרה, אבל לא, לא על בני אדם, כי הוא לא יכול להגן על בני אדם, הכמות היא בלתי אפשרית, זה דבר אחד. דבר שני שאני רוצה לומר, שזה אלמנט שאף אחד לא חשב עליו, ולא אלא, זה אם אתה מתחיל למלא את, את השמיים שלך במערכות שמפילות כל דבר, אז אתה לא תאפשר לחיל האוויר שלנו לעבוד. זה המשמעות, אתה לא תיתן לו לעבוד. אז עכשיו, משרד הביטחון היה לו תוכנית לקנות 18 סוללות של כיפת ברזל, הפרסום האחרון אומר שקלטו את הסוללה 11, אולי אם יותר, אני לא יודע, זה מה שקראתי, וזהו, זאת אומרת, וגם אם הם יגיעו ל-18, הם לא יחסו את כל המדינה, הם יחסו את היעדים האסטרטגיים שהם רוצים להגן עליהם. עכשיו, זה הגיוני, כי זה באמת מה שאפשר לעשות עם זה, לא יותר, וזה הגיוני ומצדיק, לא לפג... שכשלא יפגע טיל בתחנת כוח, או בשדה תעופה, או במשהו כזה, באמת שווה לך לראות 50,000 דולר. לא שווה לך לראות, על 4,000 טילים, 50,000 דולר, תכפיל את זה, זה מיליארדים על כל יום לחימה. זה מה שאני יכול להגיד על המערכות האלה, ולכן מתחייב, ההיגיון אומר, שרוב העירותים יהיו עירותי לייזר. עירותי לייזר זה עלות החשמל, זה מה שזה, וזה באמת $1,000 לטיל שאתה מיירט. עכשיו, אם באמת, אני פה קושר את זה לעוד פרט מידע שהתפרסם לאחרונה, גדעון בן ישראל, אלוף גדעון בן ישראל, שהיה ראש מפאת. פרופסור. פרופסור גם. לא גדעון. איציק. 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 אז איציק, כן, טעיתי בשם. איציק בן ישראל. יצחק בן ישראל, אוקיי. הוא היה, הוא מבין בדברים האלה, בן אדם באמת גאון וזה, והוא פרסם לאחרונה, וזה התפרסם בעיתונות והכל, שישראל עשתה פריצת דרך מדהימה בנושא של לייזרים מוצקים, ומעכשיו אנחנו נראה גם פתרונות הגנה וגם פתרונות תקיפה בהמשך, באמצעות לייזר מוצק. עכשיו, מה זה אומר לייזר מוצק? זה לייזרים מוצקים, מה שהראיתי כאן. לייזרים גזיים, כמו שראיתם, הנאוטילוס או המכונה הזו שתיארתי, מכונות כאלה, אי אפשר לקחת אותם. למה אי אפשר לקחת אותם? אתה תתחיל לנסוע עם זה בשדה, הגזים יברחו, משהו ייפתח, משהו, גזים רוצים לצאת כי הם בלחץ כל הזמן. אתה, זה לא כלי מייד, זה לא כלי מעשי. כשאתה תיארת את הבוינג הזה, אתה רק לא אמרת את הג'מבו. כל הג'מבו, הרי בג'מבו יש כזה דבשת, איפה שיושבים הטייסים. מתחתם, איפה שיש את הכדור הזה שמכוון את הלייזר, כן? לכל הכיוונים. משמה, לכל אורך המטוס זה הלייזר, כן? ומשהו, מאיפה הוא לוקח את החשמל? מארבע מנועים הענקיים שלו. במקום לסחוב אנשים, הוא סוחב לייזר ומייצר לו חשמל. עכשיו, הדבר הזה מתחיל בערך 200-250 מיליון דולר, קודם כל הג'מבו.
אז כמה זה יעלה הדבר הזה, אני לא יודע, אבל בעיקרון הוא יכול להפיל כל מטוס קרב שיהיה, כי הוא יכול לשרוף אותו. הרעיון הוא שמכשירי לייזר כאלה חייבים מערכת מקם שתזהה את המטרה, שלשם אתה תפנה את הלייזר, וזה דבר שבכל מקרה אתה חייב, כי הלייזר עצמו לא יודע לאן להפנות, אין לו, זאת אומרת, הוא כמו פנס, כן? לא משנה באיזה עוצמה, 1 מיליוואט, 1,000 מיליוואט, כך וכך, 1,000,000 קילוואט, אתה צריך בסוף משהו שמכוון אותו. עכשיו, מערכות כאלה אין ספק שהן עדיפות על פני מערכות שיורות טילים, כי המחיר העירייה היא דולר. בזה אני חושב אני מסיים, הטכנולוגיה הזו היא הולכת להגיע, להערכתי תוך 3 שנים אנחנו נשמע על מטוס חמקן או משהו כזה שיש לו במקום תותח לייזר, זאת אומרת הוא שורף את מטוס האויב, זה ממש אותו קרוב. לשאלתו של חמישה, טוב. קטיושות, יהיה לזה פתרון? יש פתרון לקטיושות, לא רוצים לייצר אותך, אנחנו לא מרוויחים עליו. לפני שאנחנו נזמינים יאיר, נכון? חשבתי, לא זכרתי שיאיר. לפני שיאיר יענה, יסכם, ישיב, אני תמיד אומר כמה מילים, שאחר כך מאשימים אותי שזה מתארך. אז הפעם זה יהיה קצר. קווה. איך התחלתי קודם? שבשנות ה-60 היה איזה פרופסור שאמר לי מה שאמר לי. מה אני אבל בכל זאת נכנס לי בראש? נכנס לי בראש, רק במשפט מוסגר, כל אחד מדבר על עצמו, אז גם אני צריך לדבר על עצמי, העיסוק שלי הוא פילוסופיה. ומחר אני הולך לפרסם במעריב, מי שמתעניין, הפילוסופיה של השחיתות. אבל לזה אני לא אכנס, כי אז אביתר יאשים אותי שאני סוטה מהעניין. אבל אני רוצה משהו להגיד על הפילוסופיה של הלייזר. אז מה בעצם אני זוכר משנות ה-60 מאותו דבר שעשיתי? שיש פה, תסלחו לי, זה לא מדויק, אבל זה לא חייב להיות מדויק, ובכלל אין דיוק, המילה דיוק הרי היא מילה מניפולטיבית. מה שאני זוכר, שגילו מקור כוח חדש. ואם גילו מקור כוח חדש, אז כמובן, שפתח אותו ופתח אותו, ובוודאי שיש עוד מקורות, זאת אומרת, פוטנציאלית יש הרבה דברים, אולי המון דברים שאנחנו לא יודעים. ויש הרבה דברים שאנחנו יודעים שיודעים מעט ואפשר לפתח. ואז לפני בערך 10 שנים, אני התלבשתי, חלק מכם שמעו, אבל לא את הצד הלייזרי של העניין, על אדם שהיה ראש יחידת הלוחמה האלקטרונית בחיל האוויר. ואחרי שבני פלט זרק אותו מחיל האוויר, יוסקה נאור, הוא הפך להיות לראש אגף הלמד א' בתעשייה האווירית. וכשהוא כבר היה בבית אבות, הוא בעצם ישב איתי כל שבת במשך איזה 3 שנים, כל פעם בשבת שעתיים, הכל מוקלט, ובין היתר דיברנו על הלייזר. ופה אני אסיים בזה שאני אגיד לכם מה אמר לי יוסקה נאור, שהוא מכל המפתחים נמצא בשורה הראשונה של הגאונים בארץ. הוא זה שפיתח את הרקפת, יש כאלה ששמעו את זה 3 פעמים ממני, אבל יש כאלה שלא אף פעם. זה אותו מכשיר לפני 6 ימים, שראה את המקם שהמצרים רואים, ויכול היה לקלוט את מה שהם מעבירים, וכשאנחנו ראינו את מה שהם רואים, ידענו גם לפי הרקפת מה שהם לא רואים, וככה כיוונו את המטוסים להגיע למה שהגיעו במבצע מוקד, שזה לבד שווה פרס ביטחון ישראל, וקיבל תוך כדי המלחמה, קיבל את פרס ביטחון ישראל. דיברנו על הלייזר יוסקה נאור ואני. ומה אמר לי יוסקה נאור, ועכשיו זה חמישה בנושא שאתה אמרת, וגם בנושא שירון, חמישה אמר לי שכל העניין הזה של הטילים נגד טילים נאור. זה... יוסקה נאור. יוסקה נאור, ודאי. אמר לי, כל העניין של הטילים נגד טילים זה זמני, זה מובן מאליו, זה לא פותר, זה ככה התחלה. עכשיו בנושא הלייזר ברור שבסופו של דבר יגיעו ללייזר. כמה זמן זה ייקח? סדר גודל של 10 שנים. זאת אומרת, אם אני מדבר על שיחות לפני 7 שנים, אנחנו מגיעים, 10 שנים זה הפתרון. וזה מוכרח יהיה להיות ככה. ויש כבר מקומות, שהוא גם היה חלק מעניין עוד קודם, בישראל שעובדים, לרבות ברפאל ולרבות בדברים אחרים, עובדים על זה, צריך להתגבר על כמה בעיות. אבל לסיכום, חמישה, אם אני הבנתי נכון את יאיר, כבר היום פוטנציאלית יש פתרון לפגוע במה ששולחים אלינו.
צריכים לפתור כל מיני בעיות, וצריכים להתגבר על כל מיני דברים, ואמריקאים בינתיים מפתחים את זה. עכשיו ברור שזה לא לוקח יום ולא לוקח יומיים, אבל בינתיים, בינתיים, לצד השני יש בעיה. ומה הבעיה לצד השני שלא הזכרתם אותו פה קודם, אז אני אזכיר אותו, שיש מאיתנו לא מעט שאומרים, שאם הם יעיזו להפעיל את המאה אלף, אנחנו נחזיר אותם לתקופת האבן או משהו כזה, ולזה אולי לעכב טילים אין לנו יכולת, אבל להחזיר אותם, כנראה יש יכולת. מרת, יש פה איזה מין מאזן, אני אני הייתי אומר, זה לא בדיוק מאזן אימה כמו ברית המועצות וארצות הברית, אבל הם בהחלט, נקרא לזה ככה, יש להם סיבות לפחד יותר מה שלנו. גם לנו יש סיבות לפחד, יהיה לנו קשה, אבל הם לא יהיו. וגם הם רוצים להיות בסופו של דבר, אני מזכיר לכם עקרון השרידות, יש פה הספר הזה. אז סך הכל הם מעוניינים להיות. ואז זה פחות או יותר נותן לנו, יחד עם האמריקאים, את העוד 3-4 שנים, שאז תהיה הפתרון. וברגע שיהיה הפתרון, נו, טוב. אז יגיע השלום, לא? יאיר. שלום. בוא סכם. האמת שהסיכום שלי הוא לא ישנה ממה ששמעתם לפני, אבל רק כדי להתייחס לירון. ולחמישה. ולחמישה, וגם לאביתר, לא דווקא בהקשר המקצועי, אבל יותר בהקשר התוכני. אז ככה, וגם למה שאתה אמרת, אורי. מהידע האישי שלי, או מהניסיון האישי שלי, ואני לוקח את זה אפילו הכי קרוב שאפשר מהסרטה. אני, מכיוון שידעתי שצריך להביא לשם לא סיפורים ולא מצגות, אלא איזה שם תכלס, עשיתי ניסיונות, לא ברמה גבוהה ולא ב... אני יודע, לקרוא לזה, כי גם לא התכוונתי להוציא לזה כסף גדול ושום דבר. זאת אומרת, לא היה לי בראש שאני צריך להיות הממציא של הדור הבא של הלייזרים למדינת ישראל. ידעתי שזה לא מעשי עבורי, אבל חשבתי שברמה של לטפל באירועים שהיו שם, זה היה בהחלט משהו שאני יכול להתמודד איתו. ובניתי איזשהו, בתוך הקונספט שאני ראיתי, בניתי איזשהו אמצעי שבו הוכחתי לעצמי, רק לעצמי, שאני יכול ליירט משהו ברמה מסוימת, במרחק מסוים. כמובן שאפשר להרחיב את זה ולשנות את הטווחים ודברים כאלה. זה שוב פעם, זה עניין של הספקים, זה עניין של אנרגיות, זה עניין של מקורות. שאני לא הלכתי ובדקתי את כל האופציות האלה. אבל אם אני רוצה להתייחס למה שחמישה אמר, אז קודם כל אני חושב שמה שאורי אמר לך, זה בעצם המציאות, זה הולך לשם, ולהגיד לך מתי, מי, כמה, למה, בדיוק, יש בזה גם הרבה מאוד כנראה פוליטיקה מעבר רק לפן הכספי, כי אחרת לא היית באמת שומע למה יש את ה-X כיפות ברזל ושרביטי קסמים, ואני לא רוצה להגיד עוד כמה דברים שהם... היום האורים והתומים, ואני לא טוען את זה, אלא דיברו פה על מספרים, ירון דיבר על מספרים. כמה אתה יכול להשתמש בדבר הזה מול האין סוף שיבוא? אז זה לא מעשי. אז זה טוב באמת לאותם מקומות יהודיים שבהם אין שום ספק שאמצעי קניתי הוא מתאים למטרות מסוימות, יש לו את היתרונות שלו וזה בכלל לא מוטל בספק, אבל הוא עדיין מאוד מוגבל. לעומת הלייזר שהמגבלות שלהם אמנם מגבלות פיזיקליות, אבל הן מסוגלות לעבור כל מיני מכשלות. כשראש יהודי או אחר חכם חושב, אז אפשר, אם אתם רוצים תקראו לזה מטוס, אם אתם רוצים תקראו לזה, סתם אני אקח דוגמה, ואני מתייחס כאן כרגע קצת יותר לאלה שעוסקים בתחום או עסקו בתחום. בואו ניקח סתם מערכת לייזר הכי פשוטה שישנה ונשים לה סתם, בתור דוגמה, איזשהו כיתוב. והפוך אותה יחד עם זה עם Q-Switch. אנחנו יכולים להגיע לאנרגיות עם יחסית, עם הספק חשמלי קטן מאוד יחסית להשקעה, זאת אומרת עם הניצולת הגבוהה ביותר, למרות שבתיאוריה Q-Switch מוריד מאוד אנרגיה. אני מדבר פה במושגים שלא כולם אולי יודעים על מה אני מדבר. אבל בסופו של דבר, כל האמצעים האלה ישנם בפיזיקה וגם ישנם היום במרחב של הלייזרים. זאת אומרת, אני לא ממציא שום דבר, זה קיים. עכשיו, איך הופכים את זה למשהו שהוא ענייני? רק פוליטיקה. אין פה שום דבר אחר. כל המכשלות הטכניות ניתנות להתגברות
בכל מיני צורות, אם על ידי מתווכים, כלומר אם זה על ידי, כמו שעושים בחלל, אני יודע, מעבירים תקשורת בין לוויינים או כל מיני דברים כאלה, כל הדברים האלה ניתנים ליישום. הבעיה היחידה היא שמישהו צריך להחליט החלטה, להוציא את הכסף מהכיס הזה ולעשות את זה. מדיבורים זה לא יקרה. עכשיו, ברור שיש פה גופים אינטרסנטיים שלא ייתנו לדברים כאלה כל כך מהר לקרות. אז... הם ירוויחו. לא, ירוויחו, תקרא לזה שאתה רוצה, כולם מרוויחים. אין רווח בפיתוח מערכת אחרת? כל מיני דברים, אני מדבר על דברים שניתנים לעשייה היום. אני, עוד פעם, העפיפונים כבר כנראה כבר לא מעופפים כל כך. עכשיו חורף, אין עפיפונים. בסדר, וגם הבלונים. ירון נדמה לי, מי אמר לכותבי הבלונים? נחום? תן לה הסביעה להתייבש והם יבואו. טוב. אני עשיתי ניסוי על בלונים. עכשיו, בלונים יש איתם בעיה באמת עם הצבע הלבן וכל דברים כאלה, והם שקופים. אם אתה מפעיל את זה בצורה של אנרגיה מסוימת ועד גבול מסוים, אני לא עשיתי את כל הניסיונות, אבל אני הלכתי על איזשהו קומפרומיס. זה ניתן לעשייה, זה יותר קשה, זה מצריך איזושהי השקעה. אני סתם אתן לכם דוגמה מאותו מקום שדיברתם עליו מקודם, על הנושא של ההבדל בין פלדה שחותכים איתה 22 מילימטר ואלומיניום שניתן לחתוך איתו, אני יודע, מישהו הזכיר פה 8 מילימטר, אני לא זוכר מי הזכיר את זה. כן, כן. ירון, אתה? נחושת 6. עכשיו, זה לא רק החום שמתפזר, יש פה גם עניין של הרפלקט וכל מיני דברים נוספים. פלדה לא מחזירה ככה, לאלומיניום יש את ההחזר שלו, לנחושת 6 יש את ההחזר שלה, כלומר, יש פה כמה משתנים שהם משחקים בתוך המאגר הזה. אני יכול להגיד לכם מניסיון אישי, אני עבדתי הרבה מאוד עם אלומיניום למשל, ועם טיטניום, עם כל מיני חומרים מהסוג הזה. אני עבדתי בעיקר עם חומרים גם התחתיים, אבל גם קרמיים, לדוגמה. עם לייזר של 600 ואט, אני בקלות יכולתי לרתך 3 מילימטר בלי שום בעיה. עכשיו, זה טכנולוגיה. אבל הוא מרחק קצר. בוודאי, גם מירון דיבר על מרחק קצר. כל דבר פה זה עניין של, שאתה מדבר איתי, לחתוך 22 סנטימטר, איפה היה המוקד? 2 קילומטר? לא, הוא היה שם, מעל הדבר הזה. ברור, שלחתוך 20 סנטימטר, לא רק זה, אתה צריך שהמוקד גם משתנה לך כל הזמן. אתה צריך גם שהמוקד יזוז לך, הזד שלך צריך לזוז כל הזמן. זה לא קוסמות, אבל זה אפשרי, זה אפשרי. אז יש פתרונות, והם בהחלט לא עולים גרושים כרגע, וגם לא יעלו גרושים כנראה, אבל בהשוואה לחלופות... מה, לתעשייה זה כבר עולה גרוש? מה? התעשייה זה בעצם פרולגון. אני לא יודע, אני לא בא משם, אז אני לא יודע להתייחס לזה. אני לא בא מהפן הכלכלי, אני אומר, אז אני לא יודע לתת לזה אמות מידה. אבל ראיתם פה את המספרים פחות או יותר מהעידן ההוא עוד, שמדובר על 4.4 מיליארד, וזה בלייזר הכימי. אני יכול להגיד לכם שהלייזר הכימי הוא רק עם הלוגיסטיקה שלו, הוא כבר הופך את זה למשהו מאוד לא נחמד. אבל אם אתה מדבר על לייזר מוצק או חצאים מוליכים, שירון מדבר עליהם, כל מה שהוא יראה פה זה היה חצאי מוליכים, זה דיודות או דברים מהסוג הזה. אז כשאתה מדבר על דברים כאלה, היחס בין השקעת האנרגיה לבין התוצר שלך הוא הרבה יותר גדול. זאת אומרת, היחס הוא לטובתך. ההפרש הוא הרבה יותר קטן. אתה משקיע הרבה פחות אנרגיה ומקבל תוצאה הרבה יותר טובה. שמה אתה משקיע הרבה אנרגיה ומקבל מעט מאוד. אני השתמשתי בלייזר, אמרתי לכם שהתוצאה הלוואי שלו הייתה 0.5%. 99.5% היו חימום, שהייתי צריך לקרר אותם עם טונות של מים. אבל זה גם באמצעים אחרים, כשאתה הולך לחתוך מתכת, אתה משקיע און תועפות בקירור המתכת. מה זה קשור ללייזר? קירור הלייזר. מה זה קשור ללייזר? אני מדבר איתך על קירור הלייזר, לא על קירור המתכת. זה שאתה יכול להשתמש בנוזל כדי לעזור למתכת להיחתך, או אני יודע, אולי אפילו בחמצן, או בכל מיני אמצעים אחרים, זה לא שייך לעניין עכשיו. אנחנו מדברים על המקור עצמו שעושה את העבודה. המקור עצמו הוא הבעיה, וזה פתיר לגמרי, הבעיה היא רק כסף. אפשר לעשות פה החרמה? קדימה. לא יהיה לנו את הסכום המתאים. ירון, אתה האחרון שיכול להגיד. תודה רבה, ניפגש בשבוע הבא. בחודש הבא. בחודש הבא.
ce jour de fête, les cirques pleins du automne. Le spectateur est dans la tête, le spectateur s'est emparé à la fracasse. Apostrophe, tu sais ta page, pour essayer jusqu'à ce langueur. Car c'est la fête du courage, c'est la fête des chiens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, allons. Toréador, en garde. Toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que la mort t'attend, toréador. L'amour, l'amour t'attend. On fait silence, à quoi se passe-t-il? Une décrisselation, le taureau s'élance en bannissant à du terril. Il s'élance, il entre et frappe, en chevelure, entraînant en pique d'or. Ah, bravo taureau! C'est quoi ces banderilles, pleines de fureur, il coule, le cirque est plein de sang. En ce sauf, on franchit le grille, c'est un terme maintenant. Allons, en garde, allons, allons, allons. Toréador, en garde. Toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que l'amour t'attend, toréador. L'amour, l'amour t'attend, toréador.